שמתי מצגת, ואנחנו, בואו נראה אם יש איזה צ'אט חשוב. סבבה, שומעים. תודה רבה לכולם. אני מתחיל את ההרצאה שלי. אז דבר ראשון, ההרצאה הזאת היא מחקר, קוראים לי יאיר מקיאס, אני מנהל את מרכז סיור ולימוד שומרון, תלמיד תואר שלישי באוניברסיטת אריאל, וכל המחקר שלי פחות או יותר התעסק בשומרון בצורה כזו או אחרת. מה שאני מציג כרגע זה מאמר שכתבתי בחלק מהעבודה שלי לתואר שני, בהנחיה של דוקטור איציק שי, פרופסור איציק שי ודוקטור שי גורדין, מהמחלקה למורשת ישראל באוניברסיטת אריאל. אז עקרונות המלחמה של ישראל הקדום, הקרב על העיר שומרון כמקרה בוחן, אנחנו רוצים לעשות כאן איזושהי סקירה מאוד מאוד קצרה, כי אנחנו בסוף זה כנס גם וירטואלי וגם שמוגבל בזמן, והנושא הזה הוא רחב מיני ים וגדול, והתעסקו בו המון במחקר, ואנחנו ניקח רק נקודה קטנה ונחדד אותה, נקודה שפחות שמים לב אליה. דבר ראשון, בואו ננחת לתוך התקופה, נבין קצת מה זה עקרונות מלחמה, ומה זה העיר שומרון. אז הקרב על העיר שומרון זה בעצם פרק מלכים א', פרק ח', סיפור מאוד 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 מפורט על איך נלחם מלך ארם על העיר שומרון ואיך מתמודד עם דאחאב. לקחתי את המקרה הזה כמקרה בוחן, כי יש שם כל מיני הזכורים מאוד מאוד מעניינים של תופעות מלחמתיות שאין במקומות אחרים. אז דבר ראשון, בואו נצלול לתוך התקופה, נבין מי הדמויות, ולקראת הסוף אנחנו ניכנס לטקסט עצמו וננתח אותו. אז על מי אנחנו מדברים? מי הם הכיבורים שלנו? אחאב מלך ישראל. אחאב מלך ישראל הוא המלך שמגיע אחרי, זאת אומרת, מהשלט של ישראל עצמה, ירובעם בן נבט, כולם מכירים אותו, נדב הבן שלו פחות מוכר, באשה, אלה, עמרי, ותבני מלחמת אחים, ואז אחאב עולה לשלטון. בית עמרי, שמתחיל בעמרי ונגמר בירובעם, לפני דקה ראינו את הסרטון שירובעם נרצח על ידי יהוא, זה בית ששלט בממלכת ישראל במשך כ-40 שנה. בתקופה הזאת הוא הטביע חותם בכל דבר שהוא נגע בו, בארכיאולוגיה, בהיסטוריה, בתנ״ך, יש המון הזכורים שלהם, ובניגוד לבית דוד של יהודה או לממלכת יהודה בכלל, בית אחאב או בית עמרי מוזכרים המון במקורות חיצוניים, ויש המון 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 שרידים ארכיאולוגיים של החברה האלה. ובואו נצלול קצת למפגש שלנו איתם, גם בטקסט וגם בארכיאולוגיה של ארץ ישראל. שימו לב, חז"ל, תנו רבנן, אנחנו נתחיל מחז"ל, למרות שחז"ל זה מאוד קשה לבסס על זה היבטים מחקרים, אבל תראו, בואו נקבל איזושהי השראה. תנו רבנן, שלושה משלו, מלכו בכיפה. והם הם אחאב, אחשוורוש ונבוכדנצר. אחשוורוש, המולך מאוד ובעד כוש, נבוכדנצר, הוא רע, מגיע עם צבא גדול, אבל אחאב, מה? משלו בכיפה, זאת אומרת, היו מלכים גדולים. למה לא כתוב את שלמה? למה לא כתוב את דוד? לא, כתוב את אחאב. למה כתוב את אחאב? אומר למדרש, חי אדוני אלוהיך אם יש גוי ממלכה אשר לא שלח אדוני שם לבקשך, כן, כאשר היה בצורת גדולה, הייתה בצורת גדולה, אחאב הולך בעצמו לחפש מים ואוכל לבהמות, ולכן כאילו מחפש בכל העולם, אז זה הסיפור. אז חז"ל נותנים לנו פה איזה הד לעוצמה של המלך הזה אחאב ושל השושלת. אז בואו נראה קצת איפה זה בארכיאולוגיה. אז דבר ראשון, הממצא הארכיאולוגי אולי החשוב ביותר של תקופת הברזל, זה מצבת מישה שנמצאה בעבר הירדן המזרחי, בדיוון. היא נמצאה על ידי הבחור שכזה. סיפור מרתק על גילוי המצב, על הגילוי כתובת, איך הם מוצאים אותה, זה שווה הרצאה בפני עצמו, אבל בשורה התחתונה, המצבה הזאת נכתבה במאה התשיעית לפני הספירה, על ידי מישה מלך מואב. מישה מלך מואב זה ממלכה שקיימת למעשה במקביל לממלכת ישראל וממלכת יהודה, וראו זה פלא, הם מתארים את ממלכת יהודה.
ומה הם כותבים, כן, זה תעתיק של המצבה, המצבה עצמה רובה נשברה, בגלל שהרי השודדים חשבו שיש בפנים כל מיני אוצרות. מה כתוב במצבה? כן, דבר ראשון, מה כתוב בתנ"ך, כן, ויפשע מואב בישראל אחרי מות אחאב, ומשם מלך מואב היה לוקד, והשיב למלך ישראל 100,000 כרים ו100,000 אלים צמר, והיה כמות אחאב, ויפשע מלך מואב במלך ישראל. זאת אומרת, בזמן אחאב, משם מלך מואב השיב למלך ישראל 100,000 כרים ו100,000 אלים צמר, הוא היה מעלה ממס מלך מואב, ואחרי שאחאב מת, הוא הרשה לעצמו לעשות דברים שהוא לא הרשה לעצמו כאשר אחאב היה חי, וזה כתוב שחור על גבי קרם, גם בתנ"ך, וגם, הופ, הפלה ופלה, בתוך המצבה הזאת, ותראו מה כתוב, אנוכי נישא בן כמשית מלך מואב, בדיבני אבים מלך על מואב שרשת שת, שת, שת ואנך מלכתי אחרי אבי ועשה במות הזאת לקמוש וקורחה תתיק אתה כי הושיעני מכל המלכים אחרי התשועה וכולי וכולי והראני בכל שונאי, מי זה שונאי? עומרי מלך ישראל, מוזכר בשמו במפורש ויענה את מואב ימין רבים, ימין רבים כי ענף כמוש בארצה ויחליפהו בנו, הבן שלו החליף אותו וגם ואומר, גם אני אהנה את מואב בימי אמר כדבר, והרה בא ובבטר בישראל, כן, הוא והבן שלו מלכו על מואב, ואחרי זה הוא מתאר שהוא למעשה בזמן של הבן של אחאב, מסיר את עול ישראל מעליו. זאת אומרת, ישראל כובשים את מואב ומשתמשים בה במשך עשרות שנים, וזה אזכור יוצא דופן של מלך ישראלי בשמו, ובשם של הבן שלו, ומעיד על העוצמה שלו, גם היה צבא גדול לממלכה הזאת, הממלכה הישראלית הזאת. בואו נמשיך ונראה מה עוד אנחנו יכולים לדעת על הממלכה הזאת. יש לנו אזכור שנזכיר אותו עוד בהמשך ההרצאה שוב פעם, מצודת גבול על הדרך מאילת לים התיכון, בערך באזור הזה, נקראת קונטילת אצ'לול, והמצודה הזאת יושבים חיילים ישראלים, והיא שומרת על הדרכים לאילת, בסדר? למה חיילים, איך אנחנו יודעים שזה חיילים ישראלים? בגלל שרידי צורת הבנייה, וגם בגלל הכתב שהיה נפוץ בממלכת ישראל, וללא ספק אלו חיילים ישראלים ששומרים על הדרכים לאילת, זאת אומרת גם יש מסחר לאילת, בתקופה של הנחאב, חזיה, בימי החזיה נשתברו עוניות, בסוג שפותח את ספר מלאכים ב', אז זה גם כן מעיד על העוצמה האדירה של ממלכת ישראל ששולטת במסחר של אילת, ושוב פעם הוכחה מהשטח לגדולה של החבר'ה האלה, ואולי הסין של הסין של הסין של האזכורים החיצוניים של תקופת בית עומרי, זה קרב שלא מוזכר אפילו לא בסנטימטר בתנ"ך, וזהו הקרב החשוב ביותר של המאה התשיעית לפני הספירה, קרב קרקר. קרב קרקר מתרחש כאן, רופסלה בקרקר. קרקר בין טורקיה ללבנון של היום, 500 קילומטרים מכאן. ובואו נבין שנייה קצת יותר. המלכים האשוריים הם חבר'ה קצת שוויצרים. הם כותבים כל מה שהם עושים. כל שנה הם כותבים דין וחשבון למלך האשורי, קוראים לזה האנלים, ושלמנסר השלישי, שהיה מלך חזק מאוד ומאוד מאוד משמעותי, כותב בשנה השישית למולכו, כל ההזכור הזה מוזכר כמה וכמה פעמים, גם כאן וגם באובליסק השחור, ובעוד כמה אירועים מוזכר הקרב הזה, בתנ"ך הוא לא מוזכר אפילו לא ברמז. הקרב הכי חשוב של המאה התשיעית לפני הספירה לא מוזכר אפילו לא ברמז בתנ"ך. אז מה קרה? המלך יצא מנידה וחזה את אחי דקל, המלך פגש בערים שנשלטו על ידי גיימו, טטי-טטטטטה. בואו נמשיך. 12 מלכים הגיעו על מנת להילחם נגד שלמנסר. 12 מלכים, מהשלושה הראשונים הם הכי חשובים. עדדעזר, מארץ דמשק, מלך ארם. ארכינני החמתי, תראו את המספרים, 1,200 סוסי פרשים, 20,000 רגלים, 1,200 רכב, רכב זה מרכבות, 700 רכב, וכל כל מיני חבר'ה הרבה, עם הרבה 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 פחות כוח, מה שנקרא, ותראו מה אחאב, 2,000 רכב,
ו-10,000 מרכבות, אחאב מביא הכי הרבה מרכבות לקרב הזה, ורק שנבין, הקרב הזה נמצא 500 קילומטרים מהגבול הצפוני של ממלכת ישראל. 500 קילומטרים זה חודש הליכה של צבא בעולם העתיק, זה חודש ללכת, צריך גם חודש לחזור. מן הסתם הקרב קרה איזה שבוע, שבועיים, שלושה חודשים, המלך לוקח את כל הצבא, נלחם אי שם וחוזר. אני לא חושב שצהל יכול לקחת היום סדר גודל של כוח כזה, להילחם שלושה חודשים באיזשהו מקום ולחזור, בלי שהמדינה תקרוס כלכלית. אבל אחאב, במאה התשיעית לפני הספירה, עושה את זה, וזה לא מוזכר לרגע בתנ"ך, ומה הוא כותב המלך האשורי? שכשהוא פגש את הדבר הזה, הזהרתי את גביעותיהם, מילאתי את פני המישור וחילותיהם הנפוצים, הרקתי אותם, כיסחתי אותם, שחטתי את כולם, וכמובן שהוא משקר. למה אנחנו אומרים שהוא משקר? כי אם הוא היה מנצח, אז היינו רואים את שרידי החורבן שלו בשנים הללו בכל הממלכות שהוא פוגש בדרך. ושימו לב, בשנה העשירית עברתי את הפרט, הוא כותב. בשנה העשירית הוא כותב שוב פעם, באובליסק השחור, שהוא עובר את הפרט. אז אם בשנה השישית הוא כאן, איך יכול להיות שהוא חוצה את הפרט רק בשנה השישית? זאת אומרת, הוא חוזר אחורה אחרי הקרב. אז זה לא ספק, או שהוא מפסיד בקרב, או שזה קרב שנגמר בטקו, והוא צריך לחזור אחורה. הוא לא מנצח בקרב, זה דעה מאוד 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 מקודרת במקרה. אז מה ראינו עד עכשיו? בית עומרי כובשים את מואב, תזכורים מחוץ לתנך, אחאב מוביל מערכת קרב מטורפת כנגד האשורים בצפון, ובואו נראה מה עוד החבר'ה האלה עושים. אז דבר ראשון שעומרי עולה לשלטון, הוא מייצר בריתות עם כל הסובבים לו. הוא מייצר ברית עם יהודה, יהודה הממלכה שמדרום לו, ממלכת יהודה בראשות יהושפט, הוא מחתן את הבנים, את הבת של אחאב עתליה עם הבן של יהורם, קוראת ברית עם צידון, עם הצידונים, למה? אחאב ואיזבל מתחתנים, הוא קוראת ברית עם פלישתים. כשעומרי עולה לשלטון, ישנו מלחמות עם פלישתים, ואופה, הן נעלמות. אנחנו גם מוצאים חלופת מכתבים, וחלופת כל מיני דברים שהמערכת ישראל והפלישתים מתכתבים ביניהם, כן, החזיה הולך לדרוש בבעל זבור בדרום, זאת אומרת, היה קשר בין ישראל לבין הפלישתים, אין מצב של מלחמה. האם הייתה ברית עם מצרים? שאלה טובה, כי מצאנו חותמות בשומרון העתיקה, והייתה ברית עם אשור כנגד הייתה ברית עם ארם כנגד האשורים, כפי שראינו לפני דקה. אז כן, זוהי איזושהי ממלכת ישראל וממלכת יהודה שושלות, ותראו את אחאב שמתחתן עם איזבל, זה בעצם הברית עם הצידונים, יהורם הישראלי מתחתן, עתליה מתחתנת עם יהורם היהודאי, ומהם יוצא החזייה בהמשך, ועתליה היא המלכה היחידה שגם מגיעה למלוכה ממלכת יהודה, שושלת מאוד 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 דומיננטית. אז תראו במה באים לידי ביטוי הבריתות האמת חזקות הללו. למשל, שבית עומרי צריך לצאת לקרב, אז הוא קורא ליהושפט, ומה יהושפט עושה? בא, הוא מגיע לעזור לממלכת ישראל בקרבות, כעמי כעמך, כסוסי כסוסיך, וגם אחרי שהנביא מוכיח אותו על כך, יהושפט לא עוצר את הברית, וממשיך את הברית גם עם הבנים של אחאב עם החזיה, ברית, ואחרי כן מתחבר יהושפט מלך יהודה עם החזיה מלך ישראל, הוא הרשיע לעשות, ויחברו למו לעשות אוניות ללכת תרשיש, ויעשו אוניות בעציון גבר. לפני דקה ראינו שחיילים ישראלים שומרים על הדרכים לאלת. עכשיו זה מובן לנו מהברית הזאת שמוזכרת ממש ממש בתנ"ך. ובהתנבא אלעזר בן דודבאו ממרשע על יהושפט, כן, יש לנו פה מישהו שמתנבא ואומר לו אל תעשה את זה, זה כבר הנביא השני שאומר לו לא לעשות את זה, והוא לא שומע לנביאים וממשיך את הברית שלו עם ממלכת ישראל. אז זה מה שנמצא מקונטילת הג'לוד, סיפור מרתק, לאדוני שמרן ולאשרתו,
כן, זה סוגיה אחרת שלא נעסוק בה בהרצאה הזאת, בדבר האמונה והאמונת השיתוף המעניינת שאולי הייתה ממלכת ישראל, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים, לאדוני שמרן ולאשרתו, זאת אומרת, מאמינים גם באדוני שמרן וגם באשרתו, ועל זה אליהו ואלישע כועסים, לא מענייננו. אבל תראו את הביטוי הזה, כאשר מלך ישראל רוצה לזמן את מלך יהודה לקרב, מה אומר לו מלך יהודה? כעמי, כעמך, כסוסי, כסוסיך. רוב החוקרים סוברים שלא רק שהייתה ברית ממלכת ישראל לממלכת יהודה, אלא ממלכת יהודה הייתה כפופה לממלכת ישראל, ולמעשה הצבא שלה היה כפוף לצבא הישראלי, והזימון הזה של הצבא של יהושפט להילחם על רמות גלעד, הוא סוג של נימוס של אחאב, לא בעצם איזושהי נחמדות כזאת, אלא ובסוף זה קורה. אז כן, יש לנו גם את הברית עם צידון, שדיברנו עליה לפני דקה, ואם אנחנו רוצים לחזק טיפה, טיפה, טיפה את ההבנה של העוצמה של החבר'ה האלה, בואו רק נזכיר בקצרה את המקומות שהם בנו, שומרון, מגידו, ישראל וחצור, זה האתרים הכי, הכי, הכי חשובים והכי מפוארים של תקופת הברזל 2 בארץ ישראל, שומרון העתיקה, מגידו המפוארת ישראל וחצור, תל הגדול. אז כמה תמונות מהאתרים האלה, כל מקום אנחנו רואים שרידים ברורים של שכבת בנייה שמתוארכת די בקלות לימי בית אורי. תחשבו כמה קשה למצוא את תקופת דוד ושלמה בירושלים, ואת החבר'ה האלה יחסית מאוד מאוד קל למצוא. אז זוהי העיר שומרון. שומרון זה פאר היצירה, בגלל זה הבאנו אותה כאן. שומרון העתיקה היא עיר שבנויה, היא קילומטר מאיפה שאנחנו יושבים עכשיו, עיר שבנויה על גבי תל גבוה מסביבתו בעמק שומרון, והיא נבנתה כעיר מתוכננת מתחילתה ועד סופה. הפודיום הזה זה פודיום מוגבה, למעשה עליו התכווננה העיר, זה 100 דונם של פודיום, תחשבו, זה ממש כמו מודל הר הבית של הורדוס, ועל גבי הפודיום היפהפה הזה ששולט על העמק ונצפה מרחוק, יושב הארמון, כאן יושב הארמון על עוד איזושהי במה מוגבעת, וכל זה עם הארמונים של הווים, משהו מאוד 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 מפואר, זהו איזשהו שחזור של הארמון הזה, הארמון הזה נכפר במלואו, מעיד על העוצמה, על העושר ועל המצב הכלכלי בימי עומרי ואחאב, שגם לזה יש המון המון מחקר שמעיד מאיפה הם בעצם למעשה צברו את כל העושר הזה, אבל אנחנו רוצים להתרכז בהיבטים המלחמתיים של החברים האלה. אז זה מגידו, חצור, קיצור, זה כל עוד אתרים שנבנו בתקופה של בית אורי. זהו, עכשיו אנחנו רוצים לצלול לקרב שלנו, איך אנחנו מנתחים קרב ומה עושים עם ניתוח קרב. אז לא שאנחנו רוצים לדעת כמה דברים על קרבות בעולם העתיק שהם שונים מהקרבות שאנחנו מכירים בעולם המודרני. דבר ראשון, קובעים זמן ומקום. אין גורם הפתעה לצבא שמתמודד מול צבא בעולם העתיק, אחרת הם כל היום יחפשו אחד את השני. בסדר? זה לא תפתיעו את איראן, ואיראן תפתיע אותנו, זה לא, קובעים מקום, מי שצבים מביא את הצבא הכי גדול, מי שהוא הכי פתקה, מי שהוא הכי מרמה, ננצח. קרבות מצור הם יוצא דופן מבחינת הקביעת מיקום בזמן, ולכן הרבה פעמים הם לא משחקים, הרבה פעמים לא תמיד משחקים לטובת מי שצר, אלא הרבה פעמים לטובת מי שנצאו, אלא אם הוא היה מספיק מוכן, בסדר? בהיבט הזה יש חשיבות לאלמנט ההפתעה. אם קרב המצור מתחיל כשהנצור מוכן, אז הצער יכול להפסיד המון, מכיוון שאין לו מה לאכול, הוא רחוק מבסיס העורף שלו, וכשהוא יחזור חזרה מוטש אחרי חודשי מצור, אם הוא לא יבזוז את העיר ויצליח לכבוש אותה, יכול להיות שבהזדמנות אחורה הוא יפסיד את כל הצבא שלו. אין דבר כזה אוכלוסייה לא מעורבת בעולם העתיק, אין חיה כזאת, אין פשעי מלחמה, זה דבר שהמצאנו בשנים האחרונות, הורגים את כולם כמובן. יחסי הכוחות הם תמיד, אין מצב כזה כמעט של שלום, תמיד הגבול זז
בעולם העתיק, אבל מלחמות זה אירוע אחר לחלוטין, זה משהו שצבא מתכונן אליו, ותמיד המלחמות היו לא בחורף, בסדר? למה? כי הצבא לא יכול לצעוד, מאוד קשה לחמם, אתה לוחמים בחוץ, והקרבות מתרחשים אחרי הקציר, בסדר? אחרי שקוצרים את התנועה, יוצאים לקרבות באביב בדרך כלל. זהו, אז אחרי שאנחנו יודעים את הדברים האלה, אנחנו רוצים לצלול לקרב שלנו, והקרב שלנו נקרא הקרב על העיר שומרון, בו מנסה מלך ארם לכבוש את העיר שומרון. הניתוח של הקרב התבצע על ידי עקרונות המלחמה שאנחנו מכירים היום. עקרונות המלחמה, מה שאני מביא כאן זה ציטוט בעצם מעקרונות המלחמה של צה"ל, אני רק רוצה להגיד שעקרונות המלחמה של צה"ל לא נכתבו על ידי צה"ל כמובן, הראשון שכתב את עקרונות המלחמה זה סיני בשם סן צו, במאה השישית לפני הספירה, מאוד מאוד קרוב לתקופה של אחאב ומה שאנחנו חושבים, ותראו, באמת כשבחנתי את הספר של סן צו, ראיתי שכמעט העקרונות המלחמה שלו די זהים לעקרונות של צה"ל, אז אפשר להגיד שגם צבאות בעולם העתיק פעלו פחות או יותר לפי עקרונות שדומים למה שאנחנו מכירים היום, למשל, דפיקות במשימה לאור המטרה, מיצוי הכוח, יוזמה והתקפיות, תחבולה, ריכוז מאמץ, רציפות והמשכיות, עומק ועתודה, הבטחה, רוח לחימה, פשטות ומנהלה. בסדר, עקרונות המלחמה זה בעצם עקרונות שעל פיהם המצביא מנהל את צבאו על מנת להגיע לניצחון, שזוהי המטרה היחידה בקרב. אז זוהי שומרון העתיקה, בירת ממלכת ישראל, בעולם העתיק יש חשיבות אדירה לעיר הבירה ולמלך, אם המלך מת או עיר הבירה נפלת, אז למעשה הממלכה אני מכיר את זה, אני שמעתי את זה של סבתו. אני שומע את שמעון שני. מלך ארם, בן אדם מלך ארם קבץ את כל חילה 52 מלך איתו, עכשיו אנחנו נכנסים לניתוח טקסטואלי על בסיס כל מה שלמדנו, ופתאום נגלה דברים מרתקים. בן אדם מלך ארם קבץ את כל חילו ב-32 מלך איתו, וסוס ורכב ויעל ויצור על שומרון וילחם. רק רגע, בן הדד מלך ארם לא היה בן ברית של אחאב לפני דקה בקרב קרקב, זה בסדר גמור, הוא יכול להיות בן ברית שלו לטובת משהו, ואחרי שנה לא להיות בן ברית שלו ולרצות לכבוש אותו. וישלח מלאכים אל אחאב מלך ישראל העירה, ויאמר לו, כה אמר בן הדד, כספך וזרבך לי הוא ונשיך ובניך הטובים, לי הם. אומר לו בן הדד, בבקשה תביא לי את כל הנשים והילדים, ואז אני אבטר. הופה, אנחנו בבעיה. עד עכשיו למדנו שאחאב הוא כזה חזק וכזה גיבור. איך יכול להיות שבן הדד תופס אותו ככה בעיר הבירה שלו, בלי לשים לב ובלי שהצבא שלו יודע וכו' וכו', הוא כזה חזק, מה אתה שעה אומר לנו שהוא כזה טוב? אז הסיפור הוא שבן הדד מגיע במצב של הפתעה. הוא מגיע ממקום שאחאב לא ציפה לו, הוא מגיע ממזרח, תכף אנחנו נראה בשקופית הבאה מאיפה הוא מגיע, ואחאב נצור בתוך עיר הבירה שלו ללא קשר לצבא הגדול של אחאב, שנמצא בדרך כלל באזור של מגידו בישראל. אז מה אחאב עושה שהוא נתפס במצב כל כך כל כך בעייתי ויש לו תנאי כניעה? הוא משחק בטקטיקה. ויען מלך ישראל ויאמר, כי דברך אדוני המלך, לך אני וכל אשר לי. אתה רוצה כסף? אין בעיה, אתה רוצה נשים, אתה רוצה זהב, אני אתן לך את זה, אבל אל תדאג. זה כתוב בסוגריים, אנחנו ניפגש עוד שנה, שאני אבוא עם הצבא שלי, ואנחנו נדבר בשפה אחרת. עכשיו תפסת אותי לא מוכן, אחר נכנס לטקטיקה. וישובו המלאכים ואמרו, כה אמר בן הדד למור, כי שלחתי לך למור כספך זרבך ונשך ובניך תיתן לי, כי אם כעת מחר אשלח את עבדה אליך וכנסו את ביתך ואת ביתי עבדיך, והיה כל מחמד עיניך ישימו בידם ולקחו. כן? לא, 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 אומר לו בן הדד, אני רוצה לבוא לקחת. הופה, שינוי משמעותי. ויקרא מלך ישראל לכל זקני הארץ ויאמרו, דעו נא וראו כי רעה זה מבקש. אחאב לזה לא מסכים, למה?
ככניסה של אנשים לתוך עיר הבירה, של צבא אויב, למעשה זה נפילת העיר, נפילת העיר, וכבר לא שווה לי לכם על כלום. על זה אחאב אומר, זה לא. אז מה אחאב עושה? אחאב הולך לזקנים. ראיתם פעם מלך בתנך שהולך לזקנים ומגייס את דעתם לטובת העניין? אין הרבה כאלה. אין דמוקרטיה יותר מדי במקרא, אבל אחאב מבין שהוא במצב קשה. והוא צריך לגייס את דעת הקהל לטובתו. הוא משתמש בעיקרון המלחמה הראשון, עיקרון רוח הלחימה, אחדות השורות. כמה שיותר אנשים שיבינו ויראו את המציאות כמו המפקד. מה הוא אומר? ואמרו דאונה, ראו כי ראה זה למבקש. אני הייתי מוכן. תשלח אליי לנשאי ולבניי ולכספי ולזהבי, ולא מנעתי ממנו. ואמרו אליו כל הזקנים וכל העם, אל תשמע ולא תאהב. צודק, אנחנו איתך. ואמרו למלאכי בן הדד, אמרו לאדוני המלך, כל אשר שלחת אליו דרך בראשונה יעשה, והדבר הזה לא אוכל לעשות. וילכו המלאכים וישיבו דבר, וישלח אליו בן הדד ויאמר, כל יעשו לי אלוהים וכל יוסיפו, אם ישפוק עפר שומרון לשעלים לכל העם אשר ברגליי. בן הדד מתעצבן וכועס, הוא אומר, מה? אתה השתגעת? אין מקום בעיר לסוסים שלי. מה עונה לו אחאב? אל יתהלל חוגר כמפתח. כן, אז זה מפה, אחאב, לא אחאב, הרם מלך הרם מגיע מהמזרח, לא נפרט בזה, כן, בגלל זה אחאב נמצא במצוקה הזאת, ואיך הסיפור ממשיך? ויען מלך ישראל ויאמר, דברו אל יתהלל חוגר כמפתח. טוב, תירגע, עוד לא ניצחת. ואם תשמעו את הדבר הזה, מלך הרם יודע שאחאב בבעיה, עד שהוא יביא את הצבא שלו מהצפון, הוא כבר יכבוש את העיר. ואז הוא אומר, סבבה, אם זה המצב, אם זה מה שאחאב רוצה, אני אלך שנייה, עשה לי איזה מסיבה קטנה. ואם תשמעו את הדבר הזה, הוא שותה, הוא והמלכים בסוכות, ויאמרו אל עבדיו, שימו, וישימו על העיר, יש מצור על העיר, והנה נביא אחד ניגש אל אחאב מלך ישראל, ואומר, כלומר, אדוני, ראית את ההמון הגדול הזה, עניינים נותנו בידיך היום בידעת, כי אני אדוני. כן, הנביא אומר לאחאב, אתה תנצח, תודה רבה. ואומר לך רק רגע, במי? מי הוביל את המלחמה? ואומר, כלומר אדוני, בנערי שרי המדינות. יש לך פה את קורס מפאים, חבר'ה שמתחנכים להיות שרים, ונמצאים סמוך לשולחן המלך, כולם מפקדים קטנים. ואומר, מי יאסור את המלחמה? אחר שואל, מי יאסור את המלחמה? מי מוביל את המלחמה? ואומר, אתה. אתה תוביל את המלחמה. ויפקוד את נערי שרי המדינות, והיו 232. חבר'ה, זה מאוד מאוד חשוב, 232 חיילים מיומנים ומקצועיים בעולם העתיק, הצבא מתחלק לשלוש. חיילים, לשלושה, שלושה חלקים. חיילים מיומנים שכל מלאכתם היא מלאכת המלחמה, חיילים חצי מיומנים והפזעה, בסדר? החיילים המיומנים תמיד נשארים מסביב למלך, מסביב לצבא, חצי משתחררים לבתיהם בימים של הקציר, והחבר'ה הפשוטים יותר, רק שיש מלחמה גדולה, קוראים להם. אז יש לו פה בסך הכל 232 פרשים, ואחריהם פקד את כל העם, בני ישראל, 7,000, יש לו עוד 7,000 לוחמים, ויצאו בצהריים, אך אז לא מחכה. הוא מחליט מה יהיה עיתוי הקרב. לזה קוראים בשפה של עקרונות המלחמה, יוזמה והתקפיות. היוזמה נמצאת אצלו. ויצאו בצהריים, מתי יוצאים? בצהריים, חבר'ה, כל מי שהיה כאן בצבא מכיר את המושג, כוננות עם שחר וכוננות שקיעה, בדרך כלל מתי מחבלים מגיעים, השחר או בשקיעה, והוא לא, הוא מגיע בצהריים. לשימוש הזה, בזמן הזה קוראים עיקרון התחבולה. ובן הדד שוטה שיקור בסוכות, הוא והמלאכים, 32 מלך עוזר איתו ויצאו נערי שרי המדינות בראשונה, דבר ראשון הפרשים, יוצאים. למה הפרשים יוצאים ראשונים? כי ברגע שיראו אותם בחוץ, יבינו שהתחיל הקרב. וברגע שהם מבינים שמתחיל הקרב, אז העיקרון של התחבולה וההפתעה נמוג. ולכן הוא רוצה להגיע למגע עם צבא האויב כמה שיותר מהר. לכן החבר'ה האלה יוצאים ראשונים. שימו לב, וישלח בן הדד ויגידו לו למור, אנשים יצאו משומרון, הוא יודע שאנשים יצאו, והוא אומר, הנה שלום יצאו, תפסו חיים.
ואם למלחמה יצאו חיים תיסו משפט שגם החיילים שלנו לא מבינים, בלגן בצבא הרמי, אלי ואלי יצאו מן העיר, נערי שרי המדינות, והחיל אחריהם, ויקו איש אישו, וינוסו ארם, וירדפם ישראל, וימלט בן הדד מלך ארם על סוס ופרשים, ויצא מלך ישראל, ויח את הסוס ואת הרכב. המלך בעצמו יוצא לקרב הזה, ולזה קוראים בשפה של עקרונות המלחמה, דוגמה אישית בקרב. כן, אז מה ראינו כאן? יוזמה והתקפיות, עקרון התחבולה שיוצא בצהריים, משתמש בכוחות שונים ומקצועיים, ומגויסים במינון הנכון, עיקרון של מיצוי הכוח, כן, לא ניכנס לזה, אבל הוא תוקף בצורה מאוד מאוד דומה לצבא האשורי, הוא נמצא במרכז הכוח, מה שנקרא, הוא גם משתמש בעיקרון המלחמה שנקרא מיקום מפקד בקרב, נמצא בין הכוח הקדומני לבין הכוח העיקרי שמאחורה, בין ה-232 לבין ה-7,000 שמאחורה, ודוגמאות, כן, אני מסכם, כי אני צריך כבר לסיים ולפנות את הכיסא ככה למרצה הבא, אז הקרב על העיר שומרון זה דוגמה נהדרת לטכניקה ויכולת צבאית, וגם קרב קרקר, שאנחנו פשוט לא יודעים איך הוא בדיוק יתנהל, אבל זה מראה על יכולות לוגיסטיות מאוד מאוד גבוהות של אחאב מלך ישראל. שימו לב, התמונה הזאת ממחישה אולי הכי טוב את הדמות שנקרא אחאב מלך ישראל, הקרב בו אחאב נהרג במלחמה, אחאב בקרב ברמות גלעד, כמה שנים אחרי הקרב על העיר שומרון, ומקבל חץ בחזה, והוא, כל העם רואה את המלך, ואמרתי לכם, כשהמלך נופל, אז הצבא גם כן נופל, והוא אומר לרכב שלו, אל תפנה אותי מהקרב, אל תפנה אותי מהקרב, אתה על המלחמה ביום הוא מלך ישראל המעמיד במרכבה נוח חרם עד הערב, וימות לעת בו השמש, כן, הוא אומר לו, תישאר כאן, כדי שכולם יראו שהמלך לא יוצא מהמלחמה, וככל הנראה, זו הסיבה שמביאה למותו, אולי הוא יוצא מוקדם יותר, הוא היה חי, וזה מה שנקרא עיקרון הדוגמה אישית של אחאב. אז חברים, היה לי מרתק, ואם יש שאלות אפשר בפרטי של הצ'אט, או שאם יאפשרו לי כאן, אז אני אתן גם לכם. איך אני מחזיר לכם את השידור, שערה? הנה, לקחתם את השידור, נכון? סבבה, אתם יכולים לדבר. אז אם יש שאלות, אפשר בצ'אט.